אישי, הוא לא הרגיש יותר רע אף פעם. אז כבר אין נגיד משמעות לחיים, כאילו. נגיד שאני אומר, אני חופשי מרגשות רעים. אם אתה חופשי מרגשות רעים, אז אין לך, גם רגשות טובים בעקרון, כי אין לך את ההפך, כאילו. עכשיו, אז מצד אחד בן אדם רוצה להיות חופשי, בן אדם נגיד רוצה שאף אחד לא יגיד לו מה לעשות, שהוא יוכל לעשות הכל, שהוא יוכל להרוויח כסף בלי לעבוד, שהוא יוכל לקנות דברים בלי כסף, שהוא יוכל שיהיה לו בלי שהוא יצטרך להתאמץ. מצד שני אבל... שיהיה גם... לזה ערך, הוא צריך את ה... מצד שני אבל, בשביל לשחק את המשחק, המשחק פה עובד עם חוקים. אם אתה תגיד, לא משנה לאיפה בועטים את הכדור, אז אין משמעות למשחק, צריך להגדיר, זה נגד זה. אתה צריך להכניס את הכדור לשם, צריך להכניס את הכדור לשם, וזה מותר, וזה אסור. כי אם תגיד אין חוקים, אז אין משמעות למשחק. המשחק נוצר בגלל החוקים. ככל שיש יותר חוקים, ככה יש יותר התקשקשות, יש יותר קונפליקטים, הקונפליקטים יוצרים את המשחק. עכשיו, אלא מה, שרוב האנשים הם גם רוצים את המשחק, ורוצים לשחק, ורוצים משמעות, ורוצים, אבל גם רוצים את החופש, וזה לא מסתדר, אי אפשר גם... רוב האנשים, נגיד, נמצאים במינוס, נניח. גם אם לא נמצאים במינוס הבן, כי הם נמצאים במינוס בתחושה שלהם. עכשיו, למה? כי אתה גם רוצה, את החופש לקנות מה שאתה רוצה, אבל אתה גם לא רוצה לעבוד על זה. אז מה הפתרון? ללכת לקחת אשראי מהבנק. כאילו, מה הבנק אומר? מה אתה רוצה? חופש? קח חופש. אבל מה אתה לא יודע? שהחופש הזה אחר כך יהיה לך ביוקר, צריך לשלם אותו עם ריבית. תודה. החופש הזה, אחר כך אתה צריך לשלם אותו עם ריבית והצמדה, וזה רק נראה לך חופש. זה לא באמת חופש. זה חופש, עד שיגמר החופש, ואז לפעמים גם זה יהיה הרבה, אתה תשלם יותר ממה שהיית בחופש קודם. אז כאילו, בן אדם רוצה למה שאתה מבחיר. עכשיו, מה זה הכל אפשרי? עכשיו, מה אני מלמד? ואיזה פתרון אני מציע? הפתרון שאני מציע הוא כזה. אם אתה... אתה איתנו? מה הפתרון שאני מציע לקונפליקט הזה שבן אדם גם רוצה חופש, מוחלט, ללא סופי, ללא גבול, ללא זה, וגם הוא רוצה לשחק משחק עם משמעות, עם טוב ורע וכו'. אני מציע כזה דבר, אני אומר, אם אתה תחקור עמוק עמוק פנימה, אני אומר ככה, הקונפליקט שבין חופש לצמצום, זה בעצם הקונפליקט שבין שלמות לצמצום, הוא קונפליקט שנוצר על ידי השכל. השכל שלך אומר לך, תקשיב, פה חסר. אם תהיה בחופש, יהיה חסר לך משמעות. אם תהיה במשמעות, יהיה חסר לך חופש. אם יש משמעות לחיים, אתה מתחיל לפחד למות. אם אין משמעות לחיים, אתה לא מפחד למות. מה אתה מעדיף? שיהיה לך משמעות לחיים, או שתפחד למות. וזה גם אחד דופק את השני, כי אם אתה מתחיל לפחד למות, אז גם כן מתחיל להרס לך החיים. אתה כמובן לפחד למות. אז אתה אומר, טוב, אני לא רוצה אותה לפחד למות, ואתה מתחיל להרגיש טוב, את מנגע, אז כבר אין לי משמעות לחיים. הרבה אנשים, נגיד, חוזרים בתשובה, נגיד, כי הם מרגישים ריקנות. אין לי מטרה, אין לי משמעות, אין לי כלום. כאילו, אוקיי, יש מישהו שאמר לי שיש איזה משמעות. עכשיו, מה שזה אומר, שלא משנה מה אתה עושה, אתה תהיה בעיה. אם אתה לא תגדיר כלום, לא יהיה קיום. אם אתה תגדיר הרבה דברים, אתה לא תאהב את הקיום, כי אתה כל מה תרגיש מצומצם. מה הפתרון? הפתרון להבין שהקונפליקט הזה נובע מהשכל. אבל אם אתה לומד את הדברים לעומקם, וזה עכשיו החלק הקשה בסיפור, אתה מבין שמצד האמת, אין הבדל בין מצב של חופש למצב של שיעבוד. אומרת, מבחינתך, להרגיש הכי חופשי בעולם, או להרגיש הכי אפס, משועבד, מצומצם, אותו דבר. ואני לא מתכוון להגיד שבשניהם אתה מרגיש מצומצם, ואני לא מתכוון להגיד שבשניהם אתה מרגיש חופשי. אני מתכוון להגיד ששניהם אותו דבר. שניהם אותו דבר, אין הבדל ביניהם. שכל אתה לא מבדיל. מה? אולי שבשכל, כרגע אני מבדיל, ובעמוק ביותר שלו, בשכל אני לא מבדיל. נכון, אבל מה זה אומר לא להבדיל בין חופש לשיעבוד? לא הכוונה שבשניהם תרגיש חופשי. גם לא הכוונה שבשניהם תרגיש משועבד. הכוונה היא שתרגיש משהו אחר בכלל. וכשאתה מצליח להבין, לצאת מהלופ הזה, להבין שכל הקטע הזה שאתה חושב שזה חסר וזה יש וזה אין וכל הסיפור הזה, להבין שזה רק דמיון אחד גדול, אז מהצד הזה כבר מה זה משנה אם אני משועבד או אם אני משחק או אם אני פה או אם אני שם. עכשיו אתה יכול להיות חופשי. עכשיו אתה יכול לשחק את המשחק, ועדיין להרגיש שהכל בסדר, שלמות, למה? כי אתה יודע שמצד האמת, אין בכלל הבדל בין שלם לחיסרון. את הבנת? מה הבנת? או מה את מבינה? שכאילו, שאלתי אותך לגבי...
לא אם הכל אפשרי, אז איך יש גבולות? כן. מה התשובה? זה דבר בהיפוכו, בעצם. נכון, אבל מה הפתרון? זאת אומרת, הפתרון הוא... בשכל זה לא אפשרי, כי זה שני הפכים. כן, כאילו... על פי השכל הפשוט, את לא יכולה הכל, כי יש לך גבולות. ואם אומרים לך שאת יכולה הכל, אז את לא קיימת. כאילו, כי להגיד אני יכולה הכל, זה להגיד אני יכולה להיות בכל מקום, אני יכולה לעשות כל דבר, אז כאילו את לא קיימת כבר. אז מה הפתרון? איך בן אדם יכול גם להרגיש חופשי וגם להיות בצמצום? להיכנס פנימה אולי. לעומק. מה הוא מוצא בפנים? אני טוען שבפנים הוא רואה שאין הבדל ביניהם. עכשיו, בדרך כלל אמר כזה דבר. אם אתה רוצה כסף, אתה רוצה כסף? אוקיי, אם יום אחד תרצה כסף. אם תכיר מישהו שרוצה כסף, אוקיי? אתה לא נחשף לכסף? סתם. רבי נחמן אומר כזה דבר, מי שרואה שמזונותיו מתמעטים, אם בן אדם רואה שמתחיל להיגמר בכסף, מה הוא צריך לעשות? לעבוד יותר קשה. ייתן מהם צדקה. אם אתה רואה שעומד להיגמר לך הכסף, אם אתה רואה שעומד להיגמר לך הכסף, תבדוק כמה נשאר לי בכיס, 20 שקל, קח 10, תן חצי, תן צדקה. זה בדיוק מה שאמרתי לו. אם אתה קולט שנשאר לך עוד חצי, אתה אומר, עכשיו יש לך 10. תקשיב, המצב באמת נואש, קח 5 שקלים, תן צדקה למישהו. וואי, לא נשאר לי כלום. תן עד הסוף. עכשיו למה? מה השכל שבדבר? רבי נחמן מסביר שהפרנסה... עכשיו, רבי נחמן אמר עוד דבר. אם אתה רוצה שהפרנסה תעופף לך כציפור, זאת אומרת שהכסף יעוף, כמו ציפורים שעפות, שהכסף יעוף ינחת לך על הראש, שפרנסתו מעופפת לו, אם אתה רוצה שהפרנסה תעופף לך, הדרך לזה היא על ידי שממשיך אלוהות לתוך צמצומים. מה זה נקרא ממשיך אלוהות לתוך צמצומים? הכוונה שאתה צריך להתרגל שכל פעם שאתה רואה צמצום, כל פעם שאתה רואה איזה גבול, אתה צריך להמשיך אלוהות לתוכו. מה זה אומר להמשיך אלוהות? לחבר אותו לאחד. לגרום לצמצום להיראות בעיניך כמושלם. ואם אתה תעשה את זה, אתה מקבל אינסוף פרנסה, והפרנסה מעופפת לך, ואתה מתפנן חבל על הזמן. מה השכל שבדבר? מה הגיע? הבנתי את זה? מה מסובך למה? זה דברים פשוטים, לא? ממש. אני לא הבנתי גם מה אמרת. תן דוגמה, אבל, כאילו, תן איזה דוגמה. אני אסביר את זה. אחרי שאני אסביר את זה, זה יהיה מאוד פשוט. למרות שלא מחכה, זה יהיה קשה. אתה יכול לראות אלוהים בכל מיני דברים. בדרך כלל אמר ככה, לא? מי שקשה לו, מי שרוצה להרוויח כסף, זה בכמה מקומות כתוב, בוא נראה, אולי נמצא את אחד המקומות. הוא אמר עוד פעם, ונמצא את זה. הנה, יש לזה בהרבה מאוד מקומות, אבל לא נקרא עכשיו מקומות. אבל בכל מקרה, אני אחזור על הרעיון עוד פעם. הרעיון אומר ככה, מי שמזונותיו מתמעטים, תדעו לכם, רבי נחמן היה חכם ביותר. הנה, מצאתי פה, תסתכלו. קודם כל, בחלק ב' בתורת ד', רבי נחמן מסביר מה טוב בלתת צדקה. אז רבי נחמן מסביר כזה דבר, הוא מסביר מה טוב בלתת צדקה, הוא אומר צדקה זה נקרא לשבור את האכזריות, להופכו לרחמנות, אתה צריך את האכזריות שלך להפוך לרחמנות, והוא אומר שצדקה בהתחלה זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, ואחר כך זה נהיה לך קל, ואז הוא מסביר התועלת של הצדקה גדולה מאוד, מאוד. התועלת של הצדקה גדול מאוד מאוד, לתת צדקה יש לזה תועלת מאוד מאוד גדולה. איזה דבר טוב יכול לצלח כל כך בצדקה? הוא אומר למה? הצדקה מועלת תמיד, תראה, לתת צדקה זה תמיד טוב. למה? הוא אומר, צורכי הגוף הם רבים מאוד. הצרכים של מה שהגוף שלך צריך, הרבה דברים הוא צריך. ואפילו הכרחיות הם רבים וגדולים מאוד. אפילו רק מה שאתה חייב, גם זה הרבה מאוד אכילה ושתייה ומלבישים ודירות. מה אתה צריך אכילה, שתייה, בגדים ובית.
שיכולים לבלות ימה ושנה ואפילו להכרחיות לבד, ומונים את האדם מאוד מעבודת הבורא, וכולי וכולי. אומר, תראה, אפילו בשביל מה שאתה חייב, אפילו בשביל לאכול ולשתות ובית, אתה צריך את זה המון עבודה. אז הוא אומר, איך הצדקה פותרת את זה? אז מה שהוא מסביר, הוא מסביר בעיקרון שאם אתה נותן צדקה, אם אתה נותן צדקה, מה זה צדקה? צדקה זה כאילו אמונה בצורך העניין. צדקה זה שאתה כאילו, הנה, וצדקה מועיל לזה, איך צדקה פותר את הבעיה? שעל ידי הצדקה מתקנים את פגם נפילת הימים והדעת, שלח לחמך על פני המים שתיתן צדקה, וכתוב מבטיחך שההפסד שאתה מפסיד במלך שפיזרת לצדקה, תרוויח ותמצאנו ברוב הימים במעריכי ימים. הרעיון פשוט, הרעיון אומר כזה דבר, אם אתה תיתן צדקה, זה בעצם יחבר אותך למקום בתוכך שלא תלוי בכסף. וכשאתה תיתן צדקה, אתה בעצם משדר למוח שלך, אני לא חייב את הכסף, אני לא חייב כסף. וכשאתה משדר לעצמך, אני לא חייב כסף, זה איך אתה יכול לא להיות חייב כסף, על ידי שאתה מחובר למהות שלך, ואז אתה לא צריך כלום, אתה לא צריך כלום, אתה לא צריך כסף. ואז ממילא ניצלת מזה שאתה צריך הרבה דברים. עכשיו, איפה זה כתוב? ב, עוד מקום, ב, חלק ב, בתורה ה', בעוד ג', כתוב ככה. בן אדם צריך לזכך ולצחצח את הנשמה. ואיך אתה יכול לזכך ולצחצח את הנשמה? וזה נעשה על ידי שממשיך המשכת רוחניות אלוהות לתוך צמצומים. אתה צריך להמשיך רוחניות אלוהות לתוך צמצומים, שזה מבחינת שדאי, שהוא מבחינת צמצום וכו'. ואז הוא אומר, ועל ידי המשכת רוחניות אלוהות לתוך צמצומים, אם אתה לוקח רוחניות אלוהות וממשיך אותה לתוך צמצומים, דהיינו לתוך גופים, על ידי זה נכפל ונתרבה פרנסתו. על ידי זה נהיה לך כפול כסף. למה? כי כשממשיך רוחניות אלוהות לתוך צמצומים, זה בחינת בריאה וכו' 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 וכו'. הוא מסביר עכשיו, מה זה אומר? ומה זה אומר? מה השכל שבדבר? השכל שבדבר הוא שלמה בעצם אתה צריך כסף מלכתחילה, ויש את זה בעוד מלא מקומות בליקוטי מוהר"ן, אוקיי? מלא מקומות. מלא מקומות. בכל מקרה, רעיון פשוט. למה אתה צריך כסף מלכתחילה? בשביל להשיג לעצמך מטרות מסוימות. ולמה אתה רוצה להשיג מטרות מסוימות? כי אתה לא מצליח למצוא את הטוב במה שיש לך. עכשיו, אם אתה תמשיך אלוהות לתוך תמצומים, מה זה אומר? שכל מה שאתה מרגיש תמצום, תכריח את עצמך למצוא, אני חייב למצוא מה טוב בזה, אני חייב למצוא למה זה מושלם. חייב. על ידי זה, אתה מרוויח כפול. למה אתה מרוויח כפול? למה פרנסה באה לך בקלות? הכוונה היא לא שהכסף יבוא לך יותר מהר, הכוונה היא שהמהות של הכסף תבוא לך יותר מהר. עוד פעם, היה טיפש, היה טיפש שקם בבוקר לעבוד וחשב שהוא עובד בשביל הכסף. מי שטיפש כזה שהוא חושב שהוא עובד בשביל הכסף, לא יעזור לו שום, אין לו תקנה, הוא צריך לעבוד ולעבוד יותר ומרוויח יותר כסף. אבל אם אתה חכם ואתה מבין שאתה עובד לא בשביל הכסף, אתה עובד בשביל שהכסף ייתן לך את מה שאתה רוצה, כדי שאז תוכל להיות מרוצה המציאות, אז אתה אומר, מה אני טיפש? מה, עכשיו ללכת לעבוד כל כך קשה? אולי נמצא טריק כל פעם שהמציאות נגד רצוני, נמצא איך אני יכול לתמרן את המוח, לקבל את המצב, ואז זה חסך לך המון כסף. אתה לא צריך הרבה, כן, אתה לא צריך הרבה... אבל זה גם חוסך לך את העשייה כאילו לכלל, ולעשות דברים. אם אתה נהנה לעשות, תעשה, אף אחד לא אמר לך. השאלה מה קורה אם בן אדם שמתלונן לא בא לי לעבוד. מה אז? אומרים לו, אתה לא בא לך לעבוד, אין בעיה, תתחיל לחשוב אחרת, ולא תצטרך לעבוד. אתה צריך פחות להתאמץ, כי אתה יכול ליהנות במה שיש לך. מישהו נהנה לעבוד, שיעבוד. אבל אם אתה אומר, אני לא נהנה לעבוד, אבל אני חייב לעבוד, אני רוצה גם חופש וגם צמצום, אז אומר לך, תקשיב, אתה צריך להיות חופשי, אתה צריך למצוא בתוך הצמצום למצוא את החופש. בוא תנסה להבין מה מושלם בחוסר שלמות. מה מושלם בחוסר שלמות. אתה מתחבר למה שדיברנו קודם, תהיה מסוגל להודות שרע לך. אתה מסוגל להתחבר לרע. זה כאילו נוגד את המשחק. כאילו אם בן אדם באמת מקבל את השלילי, כמו את החיובי... אז לא יהיה משמעות יותר במשחק. כן. אז כאילו אם אתה אומר למשל בן אדם שאוהב לעבוד, יש משהו שבאמת אוהב לעבוד? כאילו מישהו עובד בשביל לקבל כסף, בשביל לא להרגיש את מה שהוא מרגיש עכשיו, בשביל לצרוח. למה הוא רוצה כסף? כדי שהוא יוכל לקנות דברים, כדי שהוא יוכל להתאים את המציאות לרצונו. נכון.
עכשיו, מי מבין את זה? רק כמה אנשים שכאן יהיה בוקר הולכים לעבוד, הם זוכרים שמה שחשוב להם זה לא הכסף, אלא שהמציאות תהיה כרצונם בסוף. זאת אומרת, יהיה לי כסף, ואז אני אוכל לקנות דברים, ואז המציאות יוכל להיות כרצוני. אבל מה קורה באמת אם אנשים לא מבינים את זה? אנשים לא מתעסקים. אז הם היו מתעסקים, מה? היו מתעסקים בדברים יותר חשובים. איך אני יכול... כמו? כמו לנסות למצוא, איך אתה יכול ליהנות בלי כסף לארגן? לא היה יותר פשוט? למרות שרבי נחמן אומר שלעתיד לבוא, באמת אנשים לא יעבדו יותר. תכלה רגל מן השוק, אנשים לא יעבדו יותר. מה הם ינסו? מה הם ינסו? מה החתול עושה פה היום? גלבץ. אותו דבר. ישחקו סתם, מה האמת, מה האמת? שגם בעתיד לבוא יעבדו, אבל לא יעבדו מתוך חוויה של לעבוד. וכאילו סותר, כאילו...